שיפוט, בהחלט שומעים את זה פה. אז אני רגע רוצה להמשיך לאב השלישי של הוויקטימולוגיה, פרופסור שמחה לנדאו, שגם יושב איתנו כאן. פרופסור לנדאו הוא ממקימי המכון לקרימינולוגיה באוניברסיטה העברית, הוא ממייסדי הקרימינולוגיה והקטימולוגיה בישראל. עבודתו המחקרית מסתרעת על פני יותר מיובל שנים. מתחילת מחקרו הוא שילב את תוקפנות וויקטימולוגיה בנשימה אחת. כשמחקריו הראשונים שעסקו ברצח התמקדו בחקר המבצע והקורבן גם יחד. לפני יותר משלושה עשורים הוערך טיפולוגיה של נפגעים בניסיון למצוא מאפיינים מרכזיים שיאפשרו מניעה של פגיעה באוכלוסיות שונות וכן הבנה של תפיסת הפגיעה על ידי הנפגע עצמו ועל ידי החברה. פרופסור לנדאו עוסק מזה ארבעה עשורים בחקר הקשר בין מגדר לפשיעה ולויקטימולוגיה, במחקריו על רצח נשים ואלימות כלפי נשים בישראל בהקשר המשפחתי והאינטימי. בשנים האחרונות עוסק לנדאו בהשלכות של מצבי קונפליקט מתמשכים וחשיפה מתמשכת לתוקפנות על פגיעתם של ילדים ואוכלוסיות בישראל, פלסטין. כמו כן, פרופסור לנדאו הוא חלוץ המחקר אודות אלימות כלפי סגל בבתי חולים, מחקרים שתרמו רבות להבנת התופעה ולהתמודדות עמה. מחקריו נטועים בהקשר החברתי הרחב. מתוך השקפת העולם ההומניסטי, פרופסור לנדאו מתבונן גם על הפוגע במורכבותו האנושית כאדם הנתון ללחץ ואף אותו הוא חוקר, כיצד הפוגע תופס את הנפגע, תפיסת הזמן בקרב אסירים, השיעוט בבית הסוהר והשפעותיו על האסיר. מחקריו כיכבו כמה פעמים בכנסת ותרמו לגיבוש המדיניות. אני רוצה להציג לכם חלק מהרעיון הארוך והמלא, שכמובן יעלה בהמשך לאתר. יש את תעלוק כפי פרספקטיבה היסטורית. כשאני מסתכל אחורנית, 50 שנה כמעט, מה שהיה אז, מה שהיום, זה פשוט יום ולילה. הוויקטימולוגיה היא לא במקרה התפתחה כל כך יפה, כיוון שבאותה תקופה הצטרפה וגם נהנתה בעוצמה של תנועות חברתיות, הפמיניזם, השחרור האישה, דאגה למיעוטים, מלחמה בג'נוסייד, כי אפשר לומר, כל העולם קורבנות, שאלה עד כמה אתה מותח את היריעה הזאת, והוויקטימולוגיה, אנחנו יודעים הרי, חלו בה התפתחות פנטסטיות, המערכת המשפטית הכירה בזכויות, זכויות הקורבן להיות חלק מההליך המשפטי, זה שלא תמיד זה נשמר, וטלי ודאי יודעת יותר ממני על כך, תוצרו מסגרות חוץ משפטיות, מגבילות, של גישור, של פישור, של בית משפט משפחתי, כל הדברים הללו הם תוצר לוואי של התגברות ההכרה, והדבר הזה חל בכל העולם, בוא נגיד ככה, לא בכל העולם כל הדברים היפים האלה קורים, מדינות רבות חשוכות שהדגם הארכיטיפ הפטרנליסטי שולט, כמו שהוא שלט אז באמירה הזאת בשנות ה-80 של הקצין הזה שאמר שאישה עמוקה היא אישה לא ממושמעת, אז הרבה עוד יש מה לעשות להפיץ את הבייסיקס. הבייסיקס עדיין לא מוצאו, רחוקים מלהיות ממוצים. מה שכן, ההתפתחויות המודרניות בתחום הטכנולוגיה, בתחום ה... רשתות חברתיות, כאילו טכנולוגיות חדשות, יוצרות עבריינים חדשים, שיוצרים קורבנות חדשים, הונאות של קשישים, הונאות שמאפשרים גם הונאות בקנה מידה של מיליונים. אז כמובן, בשנת 73, לא היה ענף שקראו לו
הונאות בהייטק, או סייבר קריים, כי לא היה סייבר, קריים היה. כל דור יוצר את העבריינים ואת הקורבנות שלו.